בוקר טוב לכולם, יום ראשון, השביעי בנובמבר, השעה עכשיו 8:50 בבוקר, אנחנו עם עדכון מצב הים ותחזית גלים. Israel, 4K. אז חברים, עוד יום של שמש ומזג האוויר נעים, ים פלטה, אין לנו גלים ורוחות בינוניות עד חלשות היום. טמפרטורת המים 25 מעלות. הייתה איזושהי תקווה לגלים בסופ"ש, אבל כרגע זה ירד מהפרק, נראה שצפוי לנו עדיין שבוע של פלטה. אני כמובן ממשיך לעקוב כל יום אחרי התחזיות ולעדכן אתכם אם יהיה משהו. זהו חברים, שיהיה לכולם שבוע טוב.